יהודים כותבים פתקים, מבקשים מבורא עולם את בקשתם, וכאשר הכותל מתמלא, צריך להוציא את הפתקים כדי להכניס חדשים. אז פעמיים בשנה לפני ראש השנה, לפני פסח, אנחנו מפנים את הפתקים, קוברים אותם באדמה, על מנת שאף אחד לא יוכל לפתוח אותם, ואז מתפנה מקום לפתקים נוספים כדי שאנשים יוכלו לשים את פתקיהם. מאחורי הקיר הזה יוריד לנו פיס מקדוש מאש משמיים, מאש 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 מקדו